יואב יצחק, ניוז וואן, שלום לך. שלום וברכה. מה שלומך? אני בסדר גמור. נו, אז מה קורה אפרופו עם ה... עם הסיפור של השופט? שבהתחלה אמרו שזה חסר שחר, ואין לזה ואין בסיס חקירתי וכולי, אולי, אולי בוא נהיה אמיתיים, ואולי בשלב הראשון באמת לא מצאו שום בסיס עובדתי. לא, לא, פשוט נחפזו מדי לפרסם פרסום שלא היה לו בסיס, זאת אומרת שכאילו אין כלום, והחוקרים טוענים אולי שאין ממצאים וכולי, עוד לפני שבכלל החוקרים נכנסו לעובי הקורה. התקשורת מיירה מדי, וגם מי שהזין את אותם כלי תקשורת נהג, הייתי אומר, קצת בחופזה. אבל לגופו של עניין, יש ויש ויש, ולצערי נעשו מעשים שלא יעשו על ידי השופט, בשלוש נשים לפחות. אני אומר שלוש נשים, אבל האמת היא שמדובר בשתיים מהן כשהן היו קטינות. כך שאנחנו מדברים על פרשה שהיא מפרשה שאנחנו בתקשורת, או גם ב... במערכת המשפט מבינים שמדובר בעצם בפדופיליה. לכל דבר בעניין. מדובר בשתי נשים שבזמן שהיו קטינות, השופט עשה בהן מעשים חמורים. לכאורה. לכאורה, כמובן. לטענתן. לטענתן. בוא ניתן לו את ה-benefit of the doubt. המעשים נעשו במשך שנים. כך שלא מדובר באיזה... יש התיישנות נדמה לי, נכון? התיישנות פה היא לא רלוונטית כשמדובר בשופט, בשופט מכהן, בנשיא בית משפט מחוזי בנצרת. אנחנו ראינו שיש בעיות של התיישנות בזמנו גם עם מעשים של איש הציבור אחרים, למשל כמו נשיא המדינה בזמנו עזר ויצמן, זיכרונו לברכה. כך שמה שקובע פה בעיניי זה לא כתב אישום כן או לא, כתב אישום, העמדה לדין, הם לא חזות הכל. כשמדובר באישי ציבור, באנשים בכירים, ובקל וחומר כאשר מדובר בנשיא בית משפט מחוזי, בשופט, ששופט מדי יום אנשים לשבת ולחסד, מה שקובע זה מעשים שהוא עשה. האם הוא עשה מעשים שהם בלתי חוקיים, אז בין שמדובר בהתיישנות ובין אם לאו, מקומו לא על כס השיפוט, מקומו במקום אחר לדעתי. אבל אמרת אמירה מאוד חשובה, יואב. אני לא, אין לי מושג מה היה שם, אין לי שום בסיס עובדתי, אני לא עושה חלטורות, כך שאני לא מתייחסת לפרשות אם יש לי מידע או אין לי מידע, רק אם יש לי מידע, לא אם אין לי מידע. אז אני שומעת את הדברים שלך, אבל אמרת אמירה מאוד חשובה שרצוי שתודגש ותהדהד. אישי ציבור זה לא פלילי או לא פלילי, זה הרבה מעבר. אוי לנו כחברה, כעיתונות, אם אנחנו נשפוט אישי ציבור רק על פי הרף העברייני. וההתיישנות. עבריין או לא עבריין. וההתיישנות. זה פשוט, פשוט זה אחד מהחבלות של הדמוקרטיה שאנחנו יכולים להולל במו עצמנו. מה שרציתי להוסיף זה שבימים אלה ממש, בעוד הבדיקה, כן, לוחסן החקירה מתקיימת בנוגע לשופט, יש מערך שלם של אנשים שפועלים עבורו ובשמו ובשליחותו לשבש הליכי חקירה ומשפט. נראה. וזה דבר שבעיניי הוא חמור לא פחות מהמעשים שלו. אוקיי. תודה רבה לך, יואב יצחק, ניוז וואן.